לאבא המתוק. לאבא החמוד, שיהיה לו הרבה אושר, שמחה. ואושר, בריאות וכושר. לבא, תתכנס אותי בדברים. הנה, הכבוד של מור. עד 120 שנה, שיהיה לך הרבה חברים, מתנות, ושתייחסו אליך תמיד טוב. בוקר טוב, ארוחת בוקר, מלון מלפנסה, נובוטל, מילאנו, קרדנו, בונג'ורנו. הייתם אומרים שאני אוכל? אלה, תסתכלי עליי. איפה נעלמתי? לא רואים את זה. אני כאילו מחליף מנורות. אילה חיבוק, אילה חיבוק. תגיע, אתה לראות את זה. צ'רלי, סיציו באסדה. הוטל נובוטל מילאנו. מילאנו מלפנסה קרדנו. היום יום הולדת. עכשיו תסתכלו את הלחיטה שעובדת להתקרב בקרוב. הנה, אנחנו הגענו כבר לשדה תעופה של ולנסיה. זה הלחיטה. אנחנו
איזה שפלחתם. עוד פעם. הנה. אני מצלם, קנה. למה? אני מצלם. אל תפחד. כן, כן. רפי, אבל אתה צריך ללכת אחורה. אחורה. עוד דבר קטן ששכחתי להגיד, שאנחנו רואים את הרכב שלנו הכחול. הנה הוא השלישי, אנחנו מתמקדים עליו. עוד צפרים צ'ירוקו. אנחנו כאן בפלייה דה אליקנטה. בואו, לא מקשיב לי. אני מחרטה. אנחנו כאן ב... מומנט. אנחנו כאן במלון, אנחנו הולכים לארוחת צהריים ומשם ללכת לחדר, לא לחדר, לנמל תעופה, חוטסים, ובואו ניפרד יפה מהמלון ומאזור הזה. אוללה, נוטלה צ'וקורקה, ברינג איט. אנחנו למצלמה.
תראה איך יעקב שחר מסתכל. אתה הלך קלוזר? עכשיו אני יכולה להגיד לך בטוח שלא לקחו לך במה. נמצא מאור מזרחי ולוג. שלם אותו, אני נוסע עכשיו על 60 קמ"ש. נמבו. נמבו טאוור. הנה, וגם זה צמוד לחוף ים, כי בסדרה מתחילה שכאילו מופתים אליהם אל הים כזה. תראי, תסתכלי שמאלה. זה המגדל שלנו. הנה המגדל עושה נוסו. אנחנו כאן על חופה של ספרד, אלקנטה, חוף ים. עונה! אנחנו נמצאים על חופה של אלקנטה, בספרד, קוסטה בלנקה. נקודת התצפית הכי קרובה שיכולה להיות לחוף ים. אנחנו כאן בחוף ים של אליקנטה. באליקנטה, כן. לא, לא אליקנטה. פלוס שלומית. אליקנטה שלומית שקוראים לה שלומית מזרחי. אמא, אם אתה שאתה מצלם אותי לתמונת פרופיל? כן, אבל זה ריז, מאור, כי אנחנו צריכים להגיע להחזיר את האוטו. נקודת החוף הכי קרובה. תגיד שלא יקשמו לך חלומות. זה... נחבור. יש פה כיכר יפה. אני כאילו פה ימין הצעת, קר יפה. בוקר טוב, אז אנחנו מתעוררים לבוקרו של יום שני במחוז קוסטה בלנקה בספרד, בעיר גנדיה. גנדיה היא נמצאת שעה מוולנסיה וכשעה מאלקנטה, כמובן שגם בדרך יש לנו את בנידורם. זו המרפסת שלנו, שמש זורחת. למטה יש לנו את הדק של השיזוף, מי שרוצה לבוא מוזמן, בעינן שמש. קונסוליה הברזילאית לא רחוקה מאיתנו. מגלצ'ות לידינו נמצאות. עיר היפה, מספר בריכות לגדולים ולקטנים, ג'קוזי, מגלצ'ות בתוך המלון, פנטזיה, מה עוד אפשר לבקש?
ממשיך לנסוע עוד קצת לפני על המופע, הוא כאילו מביא אותי ממש קרוב. מצחיק אותך פליי הדרושקי. אנחנו כאן סוגרים את היום הראשון שלנו בווילה לוז גנדיה. השמש שוקעת לה, יותר נכון כבר שקעה, הדקות האחרונות ונכנסים ללילה. הלך השור, אני אעשה לנו את זה בשביל. לא, לא הלך. הנה שוריקו של רפיקו. Grazie.